Do you? אוקיי, אז מה המצב אנשים כאן אדיר מ-ASL Pro, והיום אנחנו כאן בסרטון ראשון בערוץ. ייי! ואני כל כך מתרגש לפתוח את הערוץ הזה. היום אני כאן בסרטון בבטל גראונדס עם ליאב בן דוד שלי. ליאב, תגיד היי. היי. אוקיי, אז ליאב, אתה בפארטי? כן. רגע. כן. אני עושה רדי. קשה. למה זה לא עושה לי רדי? אוקיי. עשיתי רדי? אוקיי. אז אנחנו בשרת של אירופה, זה הסרבר הכי, בין הכי מהירים שיש, או שזה הכי מהיר, ליאב? זה יותר קרוב אלינו, אז בגלל זה יותר מהיר. אוקיי. ובקיצור, אם אתם רואים שאנחנו בלי נעליים, אז תדעו שיש לי טיפ למי שלא יודע על זה. מי שקונה עכשיו באטלגראונד שידע שאם אתה בלי נעליים אז ומשחק במשחק, נניח אתה מתגנב מאחורי מישהו ומתכנן להרוג אותו, אז הוא שומע את הצעדים שלך שאתה עם נעליים. אז רק שתדעו. ליאב? פום! עוד כמה שניות זה כתוב שזה מתחיל. הנה, אני בפנים. סליחה אם יהיה רעשי רקע, פשוט אמא שלי נכנסה לחדר. לא שמעו אותה, אבל... תודה אמא. סליחה. אז ליאב, בוא נשחק הורדת ידיים, בוא. זה התחיל משחק אבל. בוא נראה איפה זה קופץ. תשימו אותנו בבונקר. אתה רוצה להוספיטל? בונקר זה יותר קרוב, סבבה. כי פעם קודמת שיחקתי עם לידור והוא לא ידע איפה זה הבונקר. הוא שיגר אותנו בדיוק כמה שמאלה לו, איפה שכתוב העיר פוניקי, משהו כזה, פוחיקי. בוא נבדוק איפה הבונקר. טוב, תקפוץ. קפצתי. אני בוא אחרי ליאב. ליאב! מה המצב? טוב. לא, זה דרדר. אתה רואה את הבונקרים? נראה לי שיגרת אותנו באותו מקום שלידור כשל בו. הנה הבונקרים אבל. הנה הכניסה. אתה חושב? אני לא יודע איפה הבונקרים, אני יודע איפה כל המקום פה. כל המקומות! בוא יוצא לפה, שתי אני הולך לכניסה הזאת. בוא אליי, בוא לכניסה שלי, מה זה משנה מאיזה כניסה? נו, אני בכניסה איפה שאתה. בוא נקווה שנמצא לי נשק. אני תמיד ממהר להיכנס לבונקר ראשון, כי פעם קודמת גם לידור גנב לי את כל הנשקים שם ולא הסכים לתת לי אחד. בוא נתחיל בזה שנקווה שאנחנו נהיה בזון. שכחתי שאם אנחנו בבונקר אנחנו רחוקים מהלבן יחסית. שוטגן! קח אותו. יש. רגע, אמורים להיות פה זרוקים כדורים. טוב, נו, אני אתקדם איתך. תגיד לי אם אתה מוצא לי כדורים. פעם קודמת מצאתי פה סקופ 8 עם לידור. נייס. ושוטגן. שוטגן צלף כאילו, עם סקופ 8. איזה חזק זה? נשמע חזק, ליאם, מצאתי פה חליפה, אתה רוצה להרים את הז'קט שלי? יש את החליפה. החליפה הזאת עולה $40, או שאתה כאילו, מה שהרמת מהרצפה עכשיו. רגע, אז זה עולה יותר מה זה? אין פה נשקים, what the fuck? מצאתי אפוד. אין לי פה... נו. פורסקופ. פורסקופ? כן, מצאתי. תביא. מצחיק. תביא, נו. לא? תראה, מניאק. אתה הבאת לי? מה? פורסקופ שביקשתי, אמרת שאתה לא רוצה. יש פה בקפק לבל 2. איפה?
חכה שאני אמצא לי כדורים. אם אני לא מוצא לי פה כדורים זה חתיכת תסבוך. לא, איפה דמל 2? זה שלי. זה שלי אבל! תודה. איזה ילד לא מכבד, אני ארוג אותך. מחסנית. שטופ כוונת. סליחה על הרעש רקע. מצאתי M4. הופה, כדורים. של UMP 9. קח את ה-UMP. אבל אין לי כדורים זה. לשוטגן? כן. יש לך פה קסדה אם אתה רוצה. אתה יודע מה? אני מכבד אותך. בוא קח את האפוד. זה גבר. יאללה, זרוק. תודה. יש פה אפוד לבל 1 על הרצפה. נראה לך שאני יוצא לך מזה בזול? היה פה אפוד לבל 2 על הצד. אבל נראה לך שאתה יוצא מזה בזול? מה? תביא את הסקופ. הנחתי לך, אתה כיבדתי. כי זה היה שלי. אבל כיבדתי בסוף, כי אני לקחתי ראשון והבאתי. נשבע שזה היה שלי, אבל בטעות לקחתי אחד. לקחתי את השתיים לפני, ואז ראיתי אחד, ואז חשבתי שאין לי בכלל, אז לקחתי את האחד. בסדר, נו. פה זה יציאה. בטוח? כן. צריכים ללכת לירידה, אני לא יודע איפה היא אבל. אני חושב שהירידה תהיה פה. ואני אהיה עם נשק שיש לי אליו כדורים. זה יהיה רעיון טוב. לי אין כדורים. בוא לפה. אני אומלל. הנה, מצאתי את הירידה. אני ידעתי את זה שהיא פה. סקאר, מצאתי סקאר. מה? קח את האינפו. איזה מניאק! אלמט לבל 2. מה זה מצאתי סקאר? מצאתי סקאר. זה ילד מניאק. פה חליפה מאפנה. מה זה? אין פה כדורים אפילו ל-M4. רגע, הכדורים אצלך. של ה-M4 לא, זה ה-M4 שלקחתי ולא היה לי אליו כדורים. פה זה יציאה. כדורים 9 מילימטר. יש פה מלא 9 מילימטר. נשמור אותם. איפה ההמשך פה? זה רק עלייה. מצאתי S12K. לא איפה הנשק, זה שוטגן. שנייה. זה אמורה להיות פה ירידה, what the fuck. אתה רוצה את הסקאר ותביא לי את ה-M4? כך? איפה ה-M4? זרוק אותו. כך. שוטגן, תביא את הסקאר. ברצפה. יופי. תגיד לי אם אתה רוצה כדורים 7.62. אני לא יודע איזה כדורים מתאימים לכל דבר. לא, אם אתה רוצה 7.62 תגיד לי, 7.62 זה של AK. ומה זה של סקאר? 5.56. וואו, מאיפה אני משיג? אני לא יודע. בשביל 5.56 צריך לעשות לוטים לבתים. מה שטוב, אנחנו קרוב לזון. אנחנו בתוך העיגול הלבן? לא, עוד שנייה. טוב, יאללה, בוא נצא מפה. מה זה? יש פה עוד סקאר! אני לא אפסיק, תראה? הנה! מצאתי 5.56? כן! כי זה הכדורים של הסקאר, אתה יודע. מה אכפת לי? מצאתי וגם הטנתי את השוטגן. רגע, העברתי אותו לאוטומטי, את הסקאר. יואו, נכון. הסקאר יכול להיות אוטומטי? כן, תעשה בי. תחץ אני בי. יודע, עשיתי אוטומטי, עשיתי פול אוטו. יאללה, נו בוא נזוז. מזוזה? כן, העיגול מתחיל להתקטן, אחי. אז זהו, יאללה, בוא נעוף. בוא. אתה יודע ששיחקתי עם לידור? אני נשארתי אחרון, לידור אמר לי רוץ. מה לידור, מה? העיגול הולך לי... אני הולך לחתוך את הקטע הזה. עכשיו תגיד לו לשתוק שאנחנו ממשיכים בסרטון. יופי, אז אנחנו ממשיכים בסרטון. ליאב, בוא נמצא בתים לעשות אליהם לוטים, או שפשוט נתחיל לרוץ כי
העיגול הכחול של המגנטי מתחיל לבוא. אנחנו קרובים ללבן, אז זה לא כזה משנה. זה יש שם כן... מישהו, יש שם מישהו. איפה? איפה? דבר איתי. כיוון W. הופה. קלטתי. סליחה על הרעשי רקע. אני גרוע בלראות, אני צריך את הסקופ. עשיתי לאחד נוק, עשיתי לאחד יו. נוק. אני רצת לכיוונו. השני רוצה להציל אותו. איפה השני בכלל? יו, ירו בי. השני רץ לכיוונו, הוא מציל אותו. אתה בא? ירו בי, זהו, אני מת. מה? כן, אני נוק. הורידו אותי מי אז למה לא אמרת לי לבוא אליך? בוא, אני מאחורי האבן. חכה, שאני אהיה מאחורי האבן, תציל אותי. שאני אהיה מאחורי האבן. יאללה, תציל. תזוז. אני מציל אותך, אני זורק לך בנדייג'. לא, יש לי את פרסט אד קיט. למה אין לי משתיק קול? למה? תעשה פרסט אד קיט. מצאתי פעם קודמת סופרסטור 2. מה זה? 2 סופרסטור, משתיק. אין, הוא הציל אותו והם ברחו. בוא נעוף. יו! עוד יריות. יו, הוא בא לך מהצד המניאק, מי זה? למה אני כזה גרוע? הוא ממילא לא ימצא בבונקר כלום. הוא לא בבונקר. הוא נכנס לבפנים. בוא איתי לבונקר. הורדתי. עשיתי לו נוק. זרגקתי אותו. סקופ 4. יש לי קיל, הורדתי מישהו. בנדייג' 15. פרסט אד קיט 2. כלב היה מצויד, אחו שרמוטה. זה בכלל מצויד, יש לו כדור 5.56, יש! 7.62. 7.60, יו, תביא את ה-7.62. כך. בדחוף, תיקח אותם ותזרוק לי, סבבה? אין, אדיר, אנחנו טובים. ותיקח אותם ובוא לתוך... יש פה AK. לא, אני לא אוהב AK. בקפק לבל 2, אני אשים לי רגע. בקפק לבל 2. העיגול מתחיל, העיגול עוד שנייה קרוב אלינו, אדיר. אבל אני לא יודע מה לעשות. בוא, רוץ, תיקח את ה-7.62 ובוא. לקחתי אותו. קח הכל, לקחת הכל? כן. יופי, תודה אדיר. זה מלך. אין אדיר, אנחנו הרגנו אותם, אנחנו חזקים, אני אומר לך. רוץ אבל. מה זרקתי את הסקר? יאללה, רוץ. טוב שנכנסתי לבונקר ולא ויתרתי לו. כן, טוב. הורדת אותו בסוף? כן. נייס, אדיר. לא ויתרתי לו, נכנסתי לבונקר, הוא חיכה לי שם על מצב 2. ישב שם, בא לכוון על האקדח, הורדתי אותו, נתתי לו 2 יריות. זרוק לי את ה-7.62. 7.62, כך. 7 כאלה יש. 7 כדורים רק? כפול 7 כתוב. הנה פה. מה רק 7 כדורים? זהו, זה מה שהיה לו? בסדר, לא נורא. אתה רוצה פרסט אד קיט? עזוב, יש לי. יש לי 20 בנדייג', אם אתה רוצה תיקח לעצמך כמה. יש לי, לקחתי לו, בזה שהרגתי, לקחתי לו 15 בנדייג'. או פאק, העיגול הופך פה. הנה, בוא לעיגול הבא. לא, העיגול נעצר, איזה מזל. כן, בוא לעיגול הבא. בוא. שנייה, אני לוקח... נגיע לעיגול הבא וניקח... אם המשכנו, כן, המשכנו, ואנחנו כרגע רצים לעיגול הלבן השני, כי... מה שבטוח שאנחנו מצוידים וזה הכי טוב. יש לי 30 כדורים בסקר, וואי, לפחות מצאתי סקופ 4. יש לו סקופ 4? כן, מצאתי. יופי. לקחת לו? כן, שוב פעם אני אומר, איזה מזל שאתה חיכית למעלה, איזה מזל שאני... הורדתי את הטים שלו. כן, אבל איזה מזל שאני נכנסתי לשם ולא ויתרתי לו. נכון. אם הייתי מוותר והיינו הולכים, מה היה יוצא לנו מזה? שהיה לו את כל הדברים הטובים האלה ואז גם לך לא היה 7.62. הם היו חתיכת מסריחים בגלל שהם... אנחנו היינו נגדים אחר ואז פתאום הם באו.
אבל אז הורדנו אותם. רגע, שאני נכנסתי לבונקר להרוג אותו. אתה רוצה להגיד לי שהרגת שם עוד כמה אנשים? לא, הורדתי אחד, את הטים שלו, כי השניים ברחו. מסריחים. כן, אלה שהצילו אחד את השני. אוקיי, אנחנו בעיגול הלבן השני. כן. נייס. שניכנס לתוך העיגול הלבן השני, תעצור ליד עץ, ניקח בנדייג'. יש שם ג'יפ. בוא'נה, תקשיב, זה נייס ראונד. ג'יפ לא פועל? כאילו, לא נוסעים בו? נוסעים? לא, אף אחד לא. יואו, אנחנו ברד זון. או, שיט! בוא ניכנס לפה. בוא ניכנס לג'יפ. לפה. בוא ניכנס לפה, ניקח שם בנדייג'ים עד שנסיים... כן, כי זה מגן נגד הפצצה, לא? כן, כנס. הבית לא יכול לקרוס בחיים? לא. אני לוקח בינתיים בנדייג'ים. אני לא צריך לקחת כלום. יש לך פול חי... הוא לא נגע בך בכלל? כן. לא הספיק, החטיא אותי בשתי כדורים ואני יריתי בו בשתי כדורים. עשיתי לו נוק על שתי הכדורים האחרונים. עשיתי לו נוק, הוא בא להטין. יש שם פה ג'יפ בחוץ. אם הוא יצר זה אומר שהוא לחוץ. בוא נקווה אבל שלא יבואו ייקחו לנו אותו. למה אני רואה אנשים? אני רואה פה ג'יפ עבר. כן, הוא עבר, הוא בטח ברח מהרד זון. וואי, איזה מזל, לרגע חשבתי באים לקחת לנו את הג'יפ או שבאים להרוג אותנו. הנה, התחילו הפצצות. עוד 10 שניות הלבן בא, אבל אנחנו בתוכו, זה טוב. אחרי זה ניקח את הג'יפ, נעשה לאמצע. הכי מבאס זה שיש רד זון בזמן שהכחול מגיע. מזכר הזה. זהו, יאללה, הופה, הופה, צריך לצאת כמה שיותר מהר. אני נוהג. תמיד שאתה רץ ואתה צריך לרוץ מהר, קח את הפצצה או בלי כלום ביד כדי שתרוץ כמה שיותר מהר. פשוט כנס לתוך העיגול כמה שיותר, נצטופף באיזשהו בית או מקום. עד שזה לפחות יעצור. וואי, ליאב, נייס ראונד. זה ראונד טוב שצילמתי אותו. רק שתדע שאנחנו עדיין בהקלטה. אז חברים, כרגע אנחנו נוסעים, אתם יכולים לדלג אם אתם לא רוצים לראות את כל הנסיעה הזאת וכל זה. ליאב, שמת לב שבצד שמאל למטה יש את הדלק? כן. אני לא יודע איך מתדלקים אבל. אפשר לחפש בפורומים. אחרי הראונד הזה, אחרי הצילומים, אנחנו נחפש בפורומים, נעשה גוגל. אנחנו עוד פעם ברד זון. וואו, עכשיו זה באמת תסבוך, אתה צריך לנסוע עכשיו מהר, לצאת ממנו. יצאתי. אימא לאיזה פחד, אם הוא היה גדול מדי, עכשיו לא היה לנו באמת איפה להתחבות. היינו צריכים לצאת, לשכב על הרצפה ולקוות שלא יפגע בנו. רגע, אם אנחנו יושבים פה על הרצפה, שוכבים על הרצפה, זוכלים. ואנחנו בתוך רד זון ואין בתים לידינו להתחבות. יש מצב שהרד זון לא יפגע בנו? בוא נעשה פה לוט. כן, נעשה איזה לוט. היינו צריכים נראה לי לחכות שהעיגול יסתיים, אבל סבבה. לך לבית השני, אני אהיה בבית הזה. סבבה. פאק, עשו פה לוט. בוא נראה פה. לא, פה לא עשו. יש פרסטט. יורים בי! מאיפה? לא יודע מאיפה, תעלה לג'יפ. תן לי מאיפה כיוון, אני מוריד אותם. בתוך הבית, בצד ימין. איך שאתה נכנס, בצד ימין שלך. זהו, בוא ניסע מפה. סע. שרמוטות. הנה, ראיתי איפה הם אותו. באו לי? אין לי מושג. סע, אני שם בנדייג'. אני שם פרסט אד קיט. מהר, כנס, אל תסתכן יותר מדי עכשיו. אני חייב להוריד אותו, יש לי... אני בא. אתה ראית אותו בכלל? כן. מה? הדרנל התפוצץ לי ביד. אתה חכם, אני חייב להגיד לך. יודע. בוא לי באמצע כי אני על 3 HP, כלום. יאללה, תעוף מפה, תעוף.
בגלל הפצצה שלך. בוא. פאק, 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 הוא יוצא החוצה. הוא יצא? לא יודע. אני לוקח פיירסט אד קיט. נראה לי אני נכנס לראות בו. לא, אתה בלי חיים. כדור אחד ואתה מת. עלה לג'יפ. אתה רוצה אני אכנס לראות בו? כן, בזמן שאני עושה פה פרסט אד קיט. בנדייג', סליחה, כי אין לי פרסט אד קיט. אולי אני אשים כמה שיותר בנדייג' עד שיתמלאו לי החיים כמה שיותר, ואז אני אשים את הסקופ 4 על השוטגן, ואז אני אראה בו מרחוק אם יקרה משהו. הרגתי אותו. הופה! תביא לנו דברים טובים, תבדוק אם יש לו פרסט אד קיט או בנדייג'. אין לו כלום. אין לו פאקינג כלום. כלום אין לו? יש לו אולי כדור של שוטגן. תביא, זה טוב. לא נורא, שישאר לי לשוטגן, אפילו כדור אחד, העיקר שהרגנו אותו והרווחנו משהו. וואו, כמה בנדייג' אני צריך לשים כדי למלות את החיים. אתה רוצה לזרוק הפרסט אד קיט? יש לי. לא, אתה כבר על פול, לא משנה. הפרסט אד קיט, הבנדייג' לא ממלא עד הסוף. אני יודע, הוא ממלא חצי. לא, כאילו לא, גם אם אתה לוקח את כל הבנדג'ים הוא לא ממלא עד הסוף, הוא ממלא עד שיש לך קו לבן. אני יודע. בינתיים הוא אדום. הנה, עכשיו הוא הפסיק. יאללה, עלה. יאתי לקחת בנדג'ים. אתה רוצה שאני אנהג ותוך כדי אתה תיקח בנדייג'? אי אפשר, כי אתה זז. בוא נזרוק לך את הכדורים של השוטגן. תזרוק. אשכרה לא היה לו כלום? כלום, שוטגן מסריח ומחצנית לאקדח, אבל אני לא משתמש באקדח. איזה נוב. אני יכול לשים את זה רק על הסקאר, אבל הסקאר אוטומטי, אז אני לא יודע אם כדאי לי לשים אותו באוטומטי שיש לי עליו סקופ. אז בוא אחרי זה נמצא לך איזה נשק. יאללה, עלה. אני אסע, זוז. סליחה, רגע. עלה? בוא ניסע לאמצע ונעזוב את הג'יפ. אתה רוצה ללכת לאיירדרופ? אוקיי, העיגול... יש פה באגי, אתה רואה אותו? אתה לא נוסע לכיוון הנכון, אתה יוצא! אופס. תסתובב עוד קצת ימינה. עוד. יופי, עכשיו אם אתה נוסע קדימה אתה בתוך העיגול הלבן, אבל הוא מתחיל להתקטן, אז תיסע עוד ימינה. עוד ימינה. כאן, הנה. כן, ככה שתוכל בדיוק לאמצע להיכנס. אבל אנחנו עכשיו בדיוק באמצע. רגע, אבל אם העיגול מתקטן עלינו, יש מצב שהוא מתקטן עלינו? מה זאת אומרת? יש מצב שהוא כל כך נהיה קטן שהוא מתקטן כבר עלינו, על כולם? כן. ואז מה קורה? כולם על כולם, התחיל יריות, כאילו זוגות על זוגות. כאילו מתחיל יריות על הניצחון? כן. פאק, יצאתי מהרצף. אז מה צריך לעשות בשלב הזה? יותר לוטים, לחכות שהכחול יפסיק? אין מקום לעשות עכשיו לוטים, ראית לאיזה זון זה נהיה קטן? סתכל, תפתח את המפה. אני יודע. אין, אבל עכשיו בטח כולם באים לפה, צריך לתפוס לנו הר טוב עם השקפה טובה ולהשקיף על כולם עם הסקר. בוא נעלה לפה. תמצא לנו הר ממש טוב. שלב מתקשר אליי, מתי הוא החליט להתקשר? לא, אל תענה עכשיו, אנחנו באמצע סרטון. מקסימום פה נעצור, אני אצא, תתחבא מאחורי האות. להוסיף אותו? אבל עכשיו הוא יעשה לנו רעש באמצע הסרטון, לא. יורים בי! פאק, מאיפה הוא? אין, אני מת. איפה הוא? הרגו אותי. יאללה, נו, נייס, היה משחק טוב. לא היה משחק טוב? בוא נשחק עם שלב. כן, היה משחק טוב, אני 2 קילים. אוקיי, אז חברים, אנחנו נתראה בסרטון הבא. תנו לייק, תנו סאב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.